סימון, בוא, סימון, נחשרת, בוא. אני מחפשת צוק תמר שלא מצאתי בשום מקום, קוראים לו אשרסי. יש לך דבר? אין דבר כזה בארץ. אז מה יש לך? בוא תראה לי מה שיש לך. תמר חלאוי, יש לך כאן שתי סוגי תמר מג'ול ותמר אחד, תמר עומרי. חצי קילו, אם קצת יותר, לא נורא. אבל זה לא במקום אשרצי, אין לי את האשרצי. תראי, מה שהיה פעם לא יהיה. יש זנים שלא הגיעו לארץ. זהו. הרי עיראק זה ממלכת התמרים. הייתי בבסרה, עיר התמרים. אני אבא שלי יליד בגדד. אני בזמן האחרון מתחילה לחפש את סוג התמר שאהבתי בחוץ לארץ, בבסרה. ואני יודעת שיש עשרות ומאות שמות. חסטאוי, זהדי, ברכי, חדראוי, ברבן, יש 20 סוגים של ברבן, סייר, בנפשה. והסוג שאהבתי זה היה חציו קשה וחציו בשל. והייתי לובשת אבאיה, לוקחת את האנה השבועית שלי, זה 4+, הולכת לשוק וקונה קילו כזה של הסוג שאני אוהבת, את האשרסי. ומאז אין לי את זה בארץ בכלל. שלום דניאל. אהלן, מה שלומך? אני מחפשת תמרים מסוימים. סוג שאהבתי כשהייתי בבסרה בעירה, קוראים לו אשרסי. אשרסי? כן. זה אין לי, לא חסר. לא שמעת על זה? לא שמעתי. אני אוכל את כל הסוגים, אבל את האשרסי שאהבתי בילדותי, אני לא מצאתי. כבר 60 שנה אני פה. אולי מישהו יודע איפה יש לי אשרסי בארץ.